אנו מכירים את כל הדמויות שמן האגדות יוצאות, אחרי שהמלכה הטילה על עולם האגדות כליל עתה. נעלמו הסופים הטובים, צריך שמישהו יושיע ויחזיר לעולם האגדות את הפיות הטובות. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. מה שנכתב בספר יתקיים, ככה קסם מספר. שיבת הגמדים ופינוקיו גם. זאת תהיה מלחמת הצלה מול רשות הקוסם הרע. כל עמי ועמי באגדות יחיו מחדש בעולמם. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. ילדה של המושיע כבר גדל, ממשיך את מסעו בעולם הגדול. בסוף מתאחדים בארמון המלכה, שהפכה לטובה וצלי גוצלי מצא את אהבתו בל. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר. לשמגיה את הנסיך המקסים, לסינדרלה את נסיכה האהוב, להחזיר את מה שחסר, להחזיר את האושר.